השיעור הזה מיועד ללימוד של הכנת DVD באדיוס. אני אפתח פרויקט חדש, פעל, File, New, Project, ואני אבחר פעל 16/9. אני אכניס לכאן כמה קבצים. אוקיי. עכשיו, שמכינים את ה-DVD, צריך להכין כמה דברים מראש. רצוי, בגלל שהתוכנה של ה-DVD עובד לפי סיקוונסים, אז אם יש קליפ שרוצים שיעמוד בפני עצמו, רצוי שהוא יהיה בסיקוונס משלו. אם רוצים שיראו את הסרט, וסרט יש בו כמה פרקים, שהסיקוונס של הסרט מהפרקים יהיה בפני עצמו. אז דבר ראשון, אנחנו ניצור את הסיקוונס הראשון שלנו. בכוונה קטעים קצרים, כדי שזה יעבוד מהר. זה הסרט הראשון. אנחנו נעשה דאבל קליק מקש ימני על השם של הסיקוונס, ואז הוא ניתן לשינוי. אנחנו נקרא לו סתם קליפ. אני אפתח סיקוונס חדש. סיקוונס חדש זה Shift Control N. נעשה דאבל קליק. נקרא לו סתם סרט. ונבחר את הקטעים שלא רשומים בקטע הקודם. כל צ'פטר נקבע על ידי מרקר. לכן אני עושה כאן V נוצרת מרקר, לוחץ על האות S, הוא מקפיץ אותי להתחלת השוט הבא, אני לוחץ את האות V ליצירת מרקר, לוחץ S להקפצה השוט הבא ולוחץ V למרקר, S ו-V. כמו שלמדנו, הולכים ל-Sequence Marker, יש לנו כאן את הקטעים. אנחנו נקרא לזה תופים 1, תופים 2, תופים 3 ותופים 4. אוקיי, כרגע יש לנו קליפ אחד שמכיל סרט אחד, שוט אחד למעשה, והסרט עצמו שמכיל 4 שוטים. אנחנו הולכים ל-Export, Burn to DVD. ומופיעה לנו התוכנה של הכנת ה-DVD של אדיוס, התוכנה המובנית. שימו לב שמופיע לנו רק סיקוונס אחד מופיע לנו כאן, אז דבר שאנחנו עושים Add Sequence, ובוחרים את הקליפ, אוקיי, ואפשר להשאיר אותה כאן, אפשר גם לעלות אותו למעלה, זה לא עקרוני כל כך. כאן הוא מראה מה הגודל של הקבצים לעומת המקום הפנוי לדיסק. כרגע אנחנו עוברים לעיצוב של התפריטים. אפשר לבחור, יש כאן כל מיני רקעים שהכינו, יש כאן דברים נורא יפים. נלך על, ניקח חתונה, משהו נחמד, דאבל קליק, יש לנו כאן את החתונה. מהחלק הזה ממשיכים לעריכה של התפריט אחרי שבחרנו את הפרטים. כל העברית כאן לצערנו עברית הפוכה, התוכנה תומכת בעברית כמו
טייטלר המובנה. אז דבר ראשון, עושים קליק על הטקסט לעריכה ודאבל קליק, ואז משנים את זה מוחקים אותו ורושמים את זה הפוך. אוקיי, וגם פה אותו דבר, נהפוך את זה לעברית הפוכה. נגיד לו אוקיי. הצ'פטר כאן, בגלל שזה אנגלית, הם שמו כאן צ'פטר כתמונה. אנחנו נחליף את זה לטקסט ונשם כאן בחירת קטעים. הקולור כאן הוא שחור ולא יראו אותו על הרקע, אנחנו נהפוך אותו ללבן, נגיד לו אוקיי ואוקיי. יש לנו בחירת קטעים, איינטנטל. שני זה DVD. יפה. עכשיו יש לנו כאן את הצ'פטר. גם פה צריכים להפוך את הכל לעברית לפי מה שהיה קודם. עכשיו יש דבר שנקרא motion. המושן הופך את המידע בתוך הכפתור לסרט וידאו קטן שירוץ ברקע. אם רוצים, אפשר שהרקע יהיה סרט וידאו ולא התמונה. פשוט לוחצים פה על ה-background, setting, בוחרים פה סרט כלשהו שמתאים, שגם מוגדר כ-MP2. ושאחרי שכל זה מוכן, אנחנו נתארך הצריבה. מכיוון שאני לא רוצה לצרוב כרגע, אני עושה רק קומפייל לקובץ. אני גם משתמש בזה לבדיקה. לבדיקה מה הכוונה? בגלל שכאן, בתוכנה הזאת, אין אפשרות לבצע פריוויו למערכת, ואני לא רוצה סתם לשרוף דיסק במקרה וטעיתי באחד מהדרכים בדרך. אני פשוט מקמפל את זה לספרייה. בעזרת נגן אני פותח את הקובץ מהספרייה ומריץ אותו בתוך הנגן כאילו זה DVD. אחרי שאני בודק שהכל בסדר, אז אני צורב את זה, אפשר לצרוב את זה, לחזור לכאן, לצרוב את זה מכאן, אפשר לצרוב את זה גם דרך נרו. כי זה מבנה של DVD ויש בנרו אפשרות להכין DVD וידאו. פשוט עושים אימפורט לקבצים והוא כבר צורב את זה ומכין לזה DVD.